ברשותך רגע, אבל עוד שאלה. תגיד, מה עמדתך לגבי הסוגיית היום שאחרי? אתה חושב שצריך שצהל יישאר ברצועת עזה, או שצריך לתת את זה, כמו שאומר בני גנץ, ורומז לכך, שצריך להעביר את זה לידי אזרחים פלסטינים, אנשי חמאס אולי, אולי עזתים, אני לא יודעת בדיוק למה הוא מתכוון, אבל בוא נשמע אותך. מה אתה חושב שצריך לקרות בעזה ביום שאחרי? שאלת, אני רוצה לענות. אני חושב ששתי הגישות הן גישות מוטעות. ומתמרנות אותנו שוב ושוב לאותה נקודה שבה טעו כל הזמן. לא הרשות הפלסטינית, ובוודאי שלא חמאס, צריכים לשלוט ברצועת עזה. יש כאן מדינות ערב מתונות שצריך לאלץ אותם לקחת אחריות על עזה. חלק מזה, זה גם ניתוק שלנו מעזה. תראו, עשינו התנתקות מדינת ישראל ב-2005. סליחה. מדינת ישראל ב-2005 התנתקה לחלוטין מרצועת עזה, מבחינת היישובים, היא פינתה יישובים, אבל המשיכה לספק מים וחשמל ולקחת את האחריות ולהעביר את הסחורה דרך הנמל. אם אנחנו לא נמצאים ברצועת עזה, אנחנו צריכים פעם אחת לא להעביר לשם, לא מים, לא חשמל, לא דלקים. רוצים, יש את המצרים, יש את נמל אל-עריש. הדבר השני הוא לייצר פרימטר אמיתי של לפחות קילומטר עד 3 קילומטר, שהוא שטח מת, שכל מי שנכנס לשם ועל זה לעמוד, דמו בראשו לא יכול להתקרב בכלל לגדר. כן. הדבר השלישי הוא באמת להכניס את מדינות ערב, בין היתר גם מצרים, שצריכות לקחת אחריות על השטח הזה. אגב, זה גם מדהים בחלק מהמקומות ביהודה ושומרון. הרשות הפלסטינית היא לא פתרון, היא חלק מהבעיה. כן, רק שביהודה ושומרון לא התנתקו, ואגב, גם לא הזכרת את העניין של הרקטות שמדי פעם נשלחות לעבר ישראל, ושם, אתה יודע, הגדר לא תסייע. מדינה, אז אם אתה פונה לעניין של התנתקות, אז מדינה, תגיד, אני רוצה התנתקות מאז. כשתהיה מדינה בסדר גודל של מצרים, או מדינה ערבית אחרת כזו, או ליגה של מדינות ערביות, תאמיני לי שכשהם ישלטו בשטח, לא יראו משם רקטות לכאן, ובוודאי אחרי שמדינת ישראל תנקה את השטח וגם תמנע את ההברחות. אבל תראו איך הממשלה הזו מנהלת מלחמה. כבר 8 חודשים ברור שמבריחים מציר פילדלפי מאות רקטות שממשיכות להיכנס בזמן שאנחנו נלחמים, כולל אמצעי לחימה, ועד לרגע זה לא נכנס צה"ל לציר פילדלפי כדי למנוע את ההברחות האלה. קצת עושים איזושהי כניסה קטנה לרפיח. ציר פילדלפי על כל מנהרותיו כבר מזמן היה צריך להיות מבוטר על ידי הכוחות של צה"ל. אבל בניהול הזה, בוודאי שאנחנו נמשיך לראות רקטות. אגב, אחרי 8 חודשים, אבל על זה אני מדבר, זה כישלון מוחלט. אם אחרי 8 חודשים נראות רקטות לכיוון אשקלון, אין כישלון גדול מזה. לפי מה שאתה אומר, חבר הכנסת פורר, אין באמת סיבה להיכנס לציר פילדלפי, כי גם ככה מבחינתך צריך לנתק את כל היחסים עם עזה, לא להעביר להם חשמיים ומים, להוציא משם את החיילים. אז למה שנכניס פנימה לוחמים? אל תכניסי דברים לדבר. ומשהו שבלתי אפשרי לקיים אותו, לא ברמה הכלכלית, ולא, סליחה, לא ברמה הכלכלית, וגם לא ברמה המבצעית. מדובר על סדר גודל של 15,000 חיילים ששוהים שם. אגב, אותה ממשלה שרוצה את השלטון הצבאי, לא מוכנה כמובן לגייס 12,000 חרדים, אבל 15,000 חיילים ששוהים שם באופן קבוע, בסדר גודל של 2 מיליארד שקל בחודש. מהצד השני, מה שצריך לעשות זה לתת אחריות למדינות ערב עצמן, לא לרשות הפלסטינית, ולא לחמאס, אלא מצרים, שאגב, היא זאת ששלטה ברצועת עזה עד 1967. אבל להגיד שעזה היא רק הבעיה של מדינת ישראל, לא. היא גם הבעיה של מצרים, היא גם הבעיה של ערב הסעודית, היא גם הבעיה של מדינות אחרות, והן אלה שצריכות לקחת אחריות גם ברמה הביטחונית. כשאנחנו ממשיכים לשמור על חופש הפעולה המבצעי שלנו, להיכנס לשם מתי שצריך כדי לנקות אותה. כרגע, גם במלחמה, גם אוכלים את הדגים המסריחים, וגם לא נכנסים לציר פילדלפי כדי למנוע עבר. ולפני שאנחנו עוברים, אני רק אגיד משפט אחד שאתם פספסתם כולכם, הוא אמר פה בעצם שהוא רוצה ללכת לכיוונה של התנתקות. אנחנו חוזרים כאן 20 שנה אחורה. מה פתאום? ניתוק. וזאת מפלגה שמייצגת, מפלגה כביכול ימנית. זה מה שאומר, צריך להתנתק. שנייה, אורן, צריך להתנתק מעזה, צריך לחסום את כל הגישה שלהם למים ולחשמל, אנחנו לא רוצים קשר איתם. עשינו את זה כבר, אמנם כן, לא, לא, המשכנו את האמצעים, נכון. בתשתיות, לא. אבל זהו שהוא חושב שהקימו גדר. התשתיות שלהם היו שלנו, עדיין, מים וכאלה. אבל עצם זה שאומר חבר הכנסת פורר, שיקימו גדר, ואז יפתרו כל הבעיות שלנו עם עזה, היינו בסיפור הזה. הבנו מה קורה כשזה קורה, נכון? כן, גם אמר... אז כל מצביעי ישראל ביתנו, זה מה שאתם תקבלו. אוי, אוי, אוי.